יש איתנו פה גדולי תורה. נמצא איתנו מורנו ורבינו הרב מוסי. אם זה היה תלוי בשלמה, אתם יודעים ששלמה כשהיה עולה למטוס היה לוקח אותו 5 מזוודות של ספרים, אני יודע מתי הוא תכנן לקרוא אותם, ורק במזוודה אחת הייתה גיטרה. אז לפי זה היינו צריכים לשמוע את הרב מוסי משהו כמו 80% מהזמן, ואת הנגינה 20%. זה מה שהיה צריך להיות אם שלמה היה נמצא פה ומנחה את הערב. אבל שלמה לא נמצא, אז אנחנו מנצלים את זה. אז לרב עוזי לא הקשבנו. עכשיו יש לנו אורחים מצפת. יש לנו כמה אורחים מצפת פה. ביניהם ידיד נפשי, אהובי, שתמיד כשאני מגיע לצפת, בשבתות אני נכנס אליו, אני מתענג על הטיש שהוא עושה אצלו בבית, וביחד אנחנו מדברים דברי תורה, גם לדפלפל וכולי, מתבלבלים כל מיני דברים, גם סיפורי חסידים. ותכף נגיע לשמוע אותו, אבל אותו אני שומע לעוד כמה זמן, משום שמה לעשות, הכל נדחה, כולם אהובים. ונמצא איתנו עוד אורח בצפת, ידידנו רב מאיר גלייזר. רב מאיר, אתה עדיין פה, רב מאיר? אז בוא תרקיד אותנו, כמו שרק אתה יודע, בעומק הלב, רב מאיר! שלום עליכם, רב מאיר, מאיר עיני חכמים, ושמח הלבבות בצפת, מייסד ה... מייסד מיניאן קרלבך בצפת הנודע בכל הארץ. בבקשה. רבותיי, אני רוצה רק מילה אחת. מאיר גלייזר מצפת, אני ראיתי את זה, כן? מאיר גלייזר זה הנר של שלוימלה, של רב שלמה, בתוך העיר צפת ומחוץ אליה, בכל הסביבה. כל מי שבא לצפת מקבל את הקדושה של שלמה דרך מאיר גלייזר. זה מה שרציתי לומר. בבקשה, מאיר. תודה רבה. בהצלחה. תודה רבה. אי אפשר.